בשביל להרכיב את כולם. בוא נסתכל על מלח, מה זה מלח. מלח, מה שלא תעשה, הוא נשאר משהו. עכשיו, כל בן אדם, מה שתערבב איתו משהו, עכשיו אנחנו יושבים פה, כל אנשי הקהילה, באנו כל אחד עם דעה לשעצמו, וברבות הימים, שבוע ועוד שבוע ועוד שבוע, כל אחד הדעה של השני השפיע עלינו, וגם אנחנו את הדעות שלנו, איפסנו אותם והתקנו אותם לפחות או יותר לחברות של החברות פה. למה התורה אומרת לנו, הרחק משכן רע אבל תתחבר לרשע? כי אם אתה בחבורת רשעים, בסוף אתה תעדכן את הראש שלך להיות כמו רשע. אם אתה בחבורה של צדיקים, בחבורה של אנשים טובים, בחבורה של אנשים רחמנים, אז אתה תעדכן את עצמך בסוף להיות אדם צדיק ואדם טוב. לכן הרבה משפיע החברה של האדם, החברים של האדם. לכן הגמרא אומרת, מעשה בצדיק שהתחתן עם אישה רשעה ונהיה רשע, מעשה ברשע שהתחתן עם אישה צדיקה ונהיה צדיק. ההשפעה של החברה על האדם היא השפעה ניכרת ביותר וחזקה ביותר. מלח, מה שתערב יותר נשאר מלח. כן? איפה עושים מלח בארץ? יוקנעם, כן? יוקנעם, המפעלים של המלח, כן? איך קוראים לרב שנותן הכשר על המלח? הרב אלמליח. תקראו זה. אנחנו זוכרים זה. קוראים לרב אלמליח. הוא נותן את ההשגחה על המלח. הרב אלמליח נותן את ההשגחה על המלח. תקראו זה. הרב אלמליח נותן את ההשגחה על המלח. ככה אנחנו זוכרים פעם. אז מלח, מה שלא תערב בו, זה מלח. אתה לא יכול לשנות את זה. המלח זה מלח. תערב אותו עם סוכר, אז זה מלח. תערב אותו עם דבש, זה מלח. תערב אותו עם הבשר, זה מלח. תערב אותו עם מה שתערב אותו, זה מלח. מה זה מסמן מה שהיה בסדום? אנחנו רוצים להישאר מה שאנחנו. סדומיים, אנשים שמה ששלנו, שלנו. לא רוצים אורחים, לא רוצים דעות אחרות, לא רוצים מחשבות אחרות, לא רוצים תרבויות אחרות, לא רוצים עסקים אחרים, לא רוצים אנשים אחרים. אנחנו רוצים להישאר סדומיים, רק אנחנו סדומיים. כלום לא רוצים אחרת, רק אנחנו. מה שיש לנו זה מה שאנחנו, מה שיש לנו זה מה שיש לנו. לא רוצים אנשים אחרים, לא רוצים דעות אחרות. מלח זה מה שרוצים, לא רוצים כלום אחרת.